יו, וואטסאפ חברים, כאן בר אינדי, או בינדי בשבילכם. ואני נועה. ואנחנו בשיעור הפתיחה של תחיני הום סקול, סדרת האי-פופ. אנחנו בשיתוף פעולה עם סטודיו דה קיוב, ובעצם בסדרה הזאת יהיו לנו 8 סרטוני הדרכת אי-פופ, שיעזרו לנו ללמוד לרקוד אי-פופ כמו שצריך. אז הדבר הכי חשוב והכי בסיסי באי-פופ זה באונס. באונס זה בעצם כפיפה של הברכיים, שכל אחד שבמסיבה עושה, ואפילו אנשים לא שמים לב לזה. אבל הם פשוט מנה את זה בגוף שיים, וזה כזה טבעי. מה שקורה בעצם זה, הברכיים יורדות למטה. ופלא גוף העליון גם מתכופף. בעצם מתחת לצלעות אנחנו יכולים לשים את הידיים מתחת לצלעות, ולכופף את הגוף קדימה, שכאילו אנחנו מחביאים את היד, ואז זה ממש הכיפוף הזה. גם פלא גוף העליון וגם הרגליים מתכופפות. יכולים לדמיין גם כשמישהו שם עליכם יד, ואז אומר לכם למטה, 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 למטה. בסדר? אז אנחנו נעשה עכשיו תרגול קצר. אנחנו נעשה 4 איטיים ועד 8 מהירים. איטיים זה קצב 2 אני קורא לזה, והולך ככה. 1-2, 1-2, 1-2, 1-2. קצב 1 זה קצב בלי עצירה. 1-1-1-1-1-1-1-1-1. די-ג'יי, תן לנו את המוזיקה. ולאט 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4 ומהר 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 אחרי שלמדנו את הבאונס הבסיסי והרגיל, אנחנו נעשה עכשיו באונס לצד. אנחנו עושים קודם כל לצד ימין וממשיכים עם אותו קצב, עם אותו באונס, אותה כפיפה. אנחנו עכשיו נעשה לצד השני, ואיך זה קורה בעצם המעבר? אני מרים את האצבעות. בואו נתרגל רק את המעבר. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. עכשיו נעשה 4 באונס לכל צד, ועם המעבר. 1, 2, לצד ימין. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 זה הכל, זה באונס לצד. הדבר הבא שלנו זה באונס עם הליכה. עכשיו אתם הולכים ברחוב, אתם יכולים לטייל. כל דבר שאנחנו עושים, כל צעד, בעצם נותנים את הבאונס. ואז זה לא נראה שאנחנו סתם ככה, בעצם נראים איי. איי, איי, איי. וזה משהו שמאוד מוסיף לריקוד שלנו. אני יכול לעשות כניסה שלמה רק עם באונס עם הליכה. ברור שזה לא בא לרגע, וצריכים לעבוד על זה כדי שזה יהיה טבעי. נקרא לי הבאונס, כמה שעושים אותו יותר משוחרר, הוא יותר טוב. אני לא יכול לרקוד... זה לא עובד ככה. תשחררו את הגוף, תהיו לוז, ולאט לאט הבאונס יבוא לכם ביותר בטבעי. אז עכשיו אנחנו נעשה תרגול של באונס עם הליכה. אנחנו מתחילים עם רגל ימין קדימה, ומתחילים עם דאבל באונס. דאבל באונס. רגל שמאל, דאבל באונס. ימין, דאבל באונס. שמאל, דאבל באונס. עכשיו שמאל הולכת אחורה, עושים אותו דבר. דאבל באונס, ימין, דאבל באונס. שמאל, דאבל באונס, ימין, דאבל באונס. אחרי זה אנחנו עושים קדימה ואחורה בקצב מהיר יותר. 8 צעדים קדימה, 8 אחורה. נתרגל עם ימין קדימה. 5, 6, 7, ו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אחורה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מפה נצא לשתי שמיניות של טיול, תטיילו איך שבא לכם. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, עוד הפעם. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. שלום. בסדר, די-ג'יי, תן לנו את המוזיקה. Let's begin. תקשיב הקצב. זה הקצב. Five, six, נמין קדימה. One, two. ולאחור. קדימה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, לטייל 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8
3, 4, 5, 6, 7, 8. בסדר, אז עכשיו אחרי שלמדנו באונס הליכה, אנחנו נעשה קומבו ממש קצר בשביל להבין איך כל הבאונסים משתלבים ביחד ואיך אפשר לתרגל אותם. אז אנחנו נעשה שמינייה של באונס בקצב 2, רגיל, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. שתי שמיניות של באונס רגיל בקצב מהיר. 1, 2, 3, 4, 5, 6, עוד פעם, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מכאן אנחנו נעשה באונס לצד ימין, 8 ספירות קצב מהיר. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מכאן אני רוצה שלא נעשה משהו בנוי, נעשה באונס הליכה. אתם יכולים לעשות את זה איך שבא לכם. אתם יכולים לעשות את זה לצד ימין, צד שמאל, קדימה אחורה, כמו שתרגלנו, וזה פרי סטייל שלכם. יש? קדימה, נעשה עם המוזיקה. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. מהר. 1, 2, 3, 4, 5, 6. עוד הפעם. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. לימין. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. טוב חברים, זה היה שיעור היפופ הראשון שלנו, באונס. אז כמה מילים לסיכום. זכרו שבאונס זה הדבר הכי חשוב בהיפופ. הוא מורכב מכפיפת הברכיים כלפי מטה וכיפוף של פלא גוף עליון. יש, תמשיכו לעבוד על זה ולאט לאט זה ישתחרר ויהיה לכם יותר טבעי ויותר נוח. אנחנו נתראה בסרטון הבא, תמשיכו לנגן. תחילי.